אהלן, שלום חברים. מה שלומכם? רציתי קצת לדבר על הפטריות האלו, החדשות שהן לא אמנית. כן, יש עוד פטריות. אז עשיתי כמה ניסיונות איתם. הלכתי עם כל הפטריות תקופה. וכבר יכול לספר על עצמי, על בשרי, מה הם עושות. הם עושות ניסים ונפלאות. אז מתוך הרשימה של הפטריות, שהם לא אמניתה, קודם כל אמניתה, אני חוזר ואומר, חבר'ה, זמנים לא פשוטים, גם חבר'ה בצבא, אמניתה מרגיעה חרדות, ועד רבה זה, ולא עשה אותך עיוור וקמיקדזה, לא. עד רבה, כל החושים מתחדדים, גם, לא גם, המחשבה מזדרזת, אינטואיציה וחושים שלא היו גם מתחילים להתעורר. סתם דוגמה, פעם אמריקאים גייסו אינדיאנים בזמן של מלחמת הוויטנאם. הם גייסו אינדיאנים מלחמה להיות גששים. פתאום האינדיאנים האלו שהם שם בארצות הברית, הם היו אלופים בזה, הם היו שומעים קילומטרים אם מישהו מתקרב. פתאום בוויטנאם הם לא הצליחו. אז עשו תחקיר למה, וגילו כי מגייסים בן אדם לצבא, מרידים לו שער, ואינדיאנים היה להם שער עד לפה. כשהרידו להם שער, אז הם הפסיקו להיות כאלו שהם שומעים ומרגישים ואינטואיציה. זאת אומרת, בן אדם צריך לשלים את הדמות האדם בשביל לשלים את כל החושים שלו. האמניתה היא אמנם, אי אפשר לגדל שערות, לא יודע. אצלנו גם יש נזיר שם, לא מסתפר, כן? שמשון הגיבור, זכות להגן עלינו. הוא סילק את הפלישתים עם לסת של חמור. טוב, היה גיבור. גיבור ושופט. לא משנה. אז אמניתה, כן, אז אמרנו, היא מחדדת חושים. היא מחדדת, היא מזרזת מהירות תגובה. היא עושה אותך יותר מדויק, למשל באקול, גם בצליפה. ועוד משהו מעניין, אני שמתי לב שקרישת דם. אם נחתכתי או משהו לאחרונה, שאני משתמש באמניתה במקרדו, אז אני כבר 4 שנים. אז אני שמתי לב שדם, אני רוצה שיראות אמניתה מאחרי. אז הדם נקרש מהר מאוד, אין, זה לא כמו פעם, שנחתכתי וזורם הרבה זמן. זה יכול גם להציל חיים. לדעתי, הצהל צריכה אמניתה. בכמויות. לא ממני, הם צריכים לעשות איזושהי פעולה. טוב, יש לנו על מי לסמוך. אוקיי, אז עוד פטריות שהן ברשימה החדשים. בואו נתחיל מהכי מעניין, לא, הכי מעניין לסוף, הפינית המבישה. אז אמרנו, הכי נדרש עכשיו זה אמניתה, היא מרגיעה חרדות, מפתחת חושים, מפתחת אינטואיציה, מהירות תגובה, גם משפרת עניין של קרישת דם, שבאדם לא הפסיד דם שלו. אז זה אמניתה. אמניתה אנחנו מכירים, אנחנו הקדשנו פה הרבה זמן לאמניתה. עכשיו יש עוד פטריות, מה הם עשו? חרדות, אמרנו אמניתה. מיגרנות, כאבי ראש, כן? יש עכשיו הרבה מידע בטלוויזיה, סותרת את ההיגיון גם לפעמים.
אז זה עושה כאב ראש. ריישי. ריישי זה פטריה של קיסר יפני או סיני. ריישי, ליג'י, כן, זה בא מריישי, אני חושב זה ביפן, ליג'י, קנים לבייסים. זה פטריה על אצלהם. אמניטה היא על, אבל בהסתרה. אמניטה היא, הנה זאת, היא על, על כולם. אבל היא לא לכולם. עכשיו, ריישי זה פטריה לכולם. זה פטריה שמשפרת כל ה... כמו אמניטה, רק בלי... בלי זה. יאללה, עכשיו, אז מיגרנות זה ריישי. מדהים. מה עוד יש ברשימה? אמרתי, מיטאקי. מיטאקי זה פטריה מרקדת. למה קוראים לה מרקדת? היא גם נראית ככה כמו אנשים רוקדים. אז, וגם היו מאוד שמחים שהיו מוצאים אותה, יפנים פעם היו ממש רוקדים כי הייתה מאוד יקרה. והיא גורמת להרזיה. זה פטריה של גיישות, זה בנות, בחורות לבו יפניות, כן? גיישות. אז הם אכלו אותה תמיד מאז ומקדם כדי לשמור על הגוף יפה, על הגזרה, כן? זה מדכא תיאבון ולא יודע איכשהו, אני גם שמתי להם, פתאום לא בא לי לאכול. ואני אכלן. הלאה, אז מיטאקי זה פטריה לדיכוי תיאבון, לפחות, כן, היא פטריה נשית, היא נחשבת פטריה נשית, כל מיני בעיות של מערכת, מערכות נשיות, כל מיני, כולל סרטן השד וכל זה, ריישי זה פטריה מאוד כללית, מיטאקי זה פטריה יותר נשית והרזיה לכולם, גם לגברים. מסתבר, והתחלתי להרזות, כן. ולא לקחתי אותה הרבה זמן, כאילו אולי לקחתי כמה פעמים במשך שבועיים, פעמיים, שלוש, פתאום אין לי תיאבון. או שאני אוכל וזהו, קצת אוכל, בקושי מנת פלאפל אני יכול עכשיו לאכול. לא יודע, אולי זה המצב, אולי המיטק. הלאה, אז ואמרתי, טוב, קורדיצפס, כבר מכירים קורדיצפס. בארץ, אז לא שאני צריך לפרסם משהו פה. אז אמרנו, ריישי, מיטאקי, קורדיצפס. מה עוד יש לי? רמת אריה. חבל על הזמן. בשביל שכל, חבל על הזמן. זיכרון, שכל, מהירות, פעילות המוח יותר זריזה. וזמן שאתם... הרמת אריה מאפשר יותר זמן להקדיש לפעילות שכלית, לעבודה מנטלית, כן? למשל, אנשים ש... זה קשב וריכוז, כן? אז זה גורם להגברת קשב וריכוז. חיזוק קשב וריכוז. פעילה הפוך. כאילו, תזרקו את הריטלין, אוקיי? הלאה. טוב, נו, פינית מבישה, כוח גברה, חבר'ה, חבל על הזמן, זה רק למי שיש לו אישה, אני חושב, אסור לקחת את זה סתם. וזה גם פטריה, פינית מבישה, זה פטריה שדומה ל... כן, לאות השביעי באלף בית. אז פטריה מדהימה, היא גם הייתה פעם נחשבת לפטריה... פטריית על מוות, זאת אומרת, יש לה עוד הרבה תכונות, חוץ מזאת היא הבולטת, אבל התכונה הבולטת ביותר וחשובה לנו, זה כוח גברה, מה שנקרא, אם אין לך אישה, אל תיקח את הפטריה הזאת. וכתוב שזה גם נכון כלפי נשים, גם מחזק ליבידו של נשים. אבל לגבר זה פשוט, אני לא משווה את זה אפילו לויאגרה, ויאגרה זה, אני לקחתי פעמיים, זה עושה לחץ דם, זה עושה, לא יודע, זה עושה לי לא טוב.
גם לי אישית, כאילו בגוף, חוץ משמה, ששמה זה גם לא כזה נהניתי למינה, בקיצור, אבל פה, חבר'ה, גם מי שאין לו חשק זה עושה חשק, גם מי שיש לו חשק ואין לו יכולת זה עושה יכולת, וגם מי שיש לו גם זה, גם זה, והוא לא נהנה כל כך, אז זה... בגלל זה, אסור ליהנות מדבר אסור. אז בבקשה, חבר'ה, מי שלקח את הפינית המבישה הזאת, שלא תביש אתכם אחר כך, רק מי שנשוי ויש לו אישה קשרה. בסדר? כי אחרת זה גרימת... טוב, לא רוצה להגיד את זה. תזהרו עם הפינית הזאת. יאללה, חבר'ה, אז אלו הדברים, אני ממשיך להתפלל. אני בסך הכל רק אחרי קורבנות. יאללה, שיהיה לנו ברכה והצלחה, ואנחנו ננצח. מה זה אנחנו ננצח? ניצחתי וננצח, אמר רבינו. אנחנו ניצחנו וננצח. ברוכי ועשו חיים טוב.